היי כולם, מה קורה? מה נשמע? היום אני רוצה להכין ביחד איתכם משהו שאף פעם לא ניסיתי. בעצם פעם אחת ניסיתי אותו, זה היה כישלון מוחץ, אבל זה סמודי. סמודי כזה טעים, פירותי, צבעוני, ים ים ים. אם אתם יודעים ואם לא, בתקופה האחרונה אני רוצה לנסות, יפה שאמרתי רוצה לנסות, אבל להיות יותר בריאה, לשנות את התזונה שלי, להיכנס קצת יותר לכושר, להתחתב, כאילו לא במטרה של להוריד משקל, אלא באמת במטרה של להיות הרבה יותר בריאה ולשמור על עצמי. אז במקום לאכול כל מיני עוגות, קורסונים, עוגיות ודברים כאלה, החלטתי שזה הזמן לאכול סמודי, ואני גם ממש ממש רעבה האמת, כבר 11:30 וחשבתי שזה זמן מצוין. אז בואו נתחיל. טוב, אז המרכיבים שאנחנו צריכים זה מנגו קפוא, בננה טריה וחצי לימון, חלב, ודבר אחרון, תמרים. אני מתה על תמרים. והאלה, זה השוקולד של הטבע. טעים. הם אמרו גם להכניס אבוקדו במתכון הזה שראיתי, אבל אני לא כזה חובבת אבוקדו, אז נראה לי שאני מוותר, ואם זה לא יצא טוב, אז פשוט תדעו שזה בגלל האבוקדו. בואו נתחיל. כן. מכונת בלנדר, אוף קורס, איך נעשה את זה אם לא? אני רק חייבת להגיד לכם שלקח לי קצת זמן להבין איך מרכיבים את המכונה הזאת, כי זה קצת מוזר. היא באה עם כל מיני חלקים שאני לא יודעת מה אמור להרכיב שם, וזו פעם ראשונה שאני עושה את זה, אז מגיע לי כפיים. אני חופרת. בואו נעשה את זה. למה המכסה של זה לא יוצא? ימלא. אופה. עשיתי את זה. דבר ראשון, מנגו. זה נראה כל כך טעים. ים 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 ים. עושים קצת בקוס, שנראה ככה בערך. זה נראה לי מספיק. בננה. נצוח את הבננה, להכניס, סב לימון. לימון, לימון, נותן המון. תראו איזה יופי אני חותכת לימון, כי הוא ממש ממש שווה. תקור אותו. ונסחוט אותו. מה זה? איזה לימון מעפן. ממש ממש בא לי שזה יצליח, כי כל כך בא לי לנסות לאכול את זה. אף פעם לא ניסיתי לאכול קוארות סמודיז, וזה נראה כל כך טעים. בדרך כלל זה על בסיס יוגורט ודברים כאלה, ואני ממש לא אוהבת יוגורט, אני שונאת מינות. אז כן. לימון ג'יוס. עכשיו לתמרים, נראה לי שאני אשים איזה 3 תמרים, משהו כזה. השלוש תמרים בוצע, עכשיו מה שנשאר זה חלב. חלב. לא נראה לי שאני אשים כל כך הרבה חלב. חלב. אני אשים כזה... עוד טיפונת. כזה חצי כוס. נראה לי שזה סבבה. תמיד אפשר להוסיף עוד, מה אני אגיד לכם? זהו, הגיע הזמן לסדר פה, זה לפה, זה לשם. יצא לכם להכיר את אביגדור, אני לא יודעת למה אנחנו קוראים לו ככה, אבל זה אביגדור, זה הפח שלנו. כל פעם שאנחנו, הוא מקשיב לנו, הוא ממש חמוד, הוא עוזר לנו פה בבית. תראו, אביגדור, תיפתח, הוא נפתח. אני חושבת שהצלח לי. עכשיו הגיע השלב שאנחנו צריכים לקשט את זה. אופה! אוללה! זה נראה כל כך טוב. מה נשים מעל? מה, עוד בננה? לא בא לי בננה, יהיה לי עצירות. טוב, אז יש לי פה את הצנצנת שעשיתי לי, שבמקום שאני אוכל שוקולדים אני אוכל שקדים ובוטנים. אז בואו נשים כזה שקדים. מה עוד נסתים? אמא שלי מתה על חמוציות, ואני אין לי מושג מה הטעם של זה. דווקא טעים, כאילו זה ממש מרגיש כמו צימוקים. בואו נשים לזה קצת חמוציות. טוב,
טוב, בוא נשים אגוזי מלך. נראה לי שסיימנו. אוקיי. נראית כל כך טוב. עכשיו למבחן האמיתי, צריך לתרום את זה. תראו איזה טוב זה נראה, אומייגאד, זה אני עשיתי את זה. אוקיי, אז אחרי שצילמתי, כי תדעו, זה סופר פוטוגני. הגיע הזמן לאכול את זה. בואו נראה אם זה באמת טעים, אומייגאדי. וואו, עם הבוטנים זה שלמות. אתם חייבים לנסות. לעומת איך שזה יצא לי פעם שעברה, אני חייבת להודות שהפעם זה יצא לי. מושלם. אז אני ממש מקווה שאתם נהנתם מהסרטון הזה. אם כן, אל תשכחו לעשות לייק, להירשם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. אני אמשיך לאכול לי.